ברוכים הבאים לארחי פרחי דורה 2013. והשנה משהו קצת שונה. הטכניון בשיתוף עיריית חיפה הצליחו באמצעות מאות מיצגים ועבודת הכנה מורכבת לבצע את הבלתי יאמן ולהביא את הים עד לפתח העיר התחתית האפורה. הבאנו לכאן את כל הפקולטה למעשה שעוסקת במשך הימים האחרונים, השבוע האחרון, בלהתערב בתוך העיר. והפעם חיברנו את ההוויה העירונית עם הפקולטה לארכיטקטורה, שיצאה אל הקהל ושאלה מה הם רוצים ונתנה לזה ביטוי מעשי בכביכול בנייה. אנחנו איתם באים לומר שיש לנו א' למקצוע, לארכיטקטורה, וב' לקהילות, וג' לעירייה, מקום, תפקיד מאוד חשוב בעניין המרחב הציבורי. וזה צריך להביא להבנה של הסטודנטים, והסטודנטים מבינים את זה, והפעם הם מבינים את זה לא רק על שולחנות הסרטוט ועל המחשבים, מסכי המחשב, אלא גם בפועל, ברגליים, בשטח. הסקנה היא שבעצם אנחנו יכולים לוקחים, מפנים את מה שעשינו כאן, ולוקחים את זה איתנו לעבודה אחר כך בתור סטודנטים ובתור בעלי מקצוע. בתקווה ש... בתקווה שהערים שלנו יפרחו, יצמחו ויהיו הרבה יותר טובות. אז מה שנותר זה לגייס את המוחות מהטכניון ואת התקציבים שלך. כן, זה ממשק לא רע. עשו פה כל מיני דברים מאוד מוזרים. רק בטכניון יכולים לעשות לך דברים כאלה. הים באמת חבל הזמן, הילדים מדהימים. ילד, צא מהמים! כסטודנט, מה זה עשה לך שיצאת החוצה? זה עשה לי להבין שהארכיטקטורה זה לא רק בניינים, קורות, מבנים, קומות, חללים, זה בעיקר, בעיקר, בעיקר מתחיל ונגמר באנשים. להם זה מיועד ואותם זה משרת.